בצורה אינטראקטיבית. ההפך הגמור, ההפך הגמור, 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 נכון. ילדים צריכים ניסוחים כי זה מה שהם, זה נקודות אחיזה, ככה חושבים. אז צריך, מדברים על איזה מושגים מתמטיים, אז מדברים, מנסחים את זה במדויק, מושגים כמו מחובר, אני עושה 3 + 5 = 8, אז 3 ו-5 הם מחוברים, ו-8 זה הסכום, ואז אני יכול לדבר איתם בשפה מדויקת, ויכול יכול לתקשר איתם. אלה שלושת עקרונות שלמדתי, אני אחזור עליהם, לעבוד עם הידיים, שיטתיות והרבה מילים, ניסוחים מדויקים. למדתי את זה, והיה לי חדש, וגם יישמתי את זה אחר כך בהוראה שלי בטכניון. זאת אומרת, למדתי שנורא חשוב למשל הסדר של הטכניון, לא לדלג. מה שרציתי להגיד, זה נתן לי הרבה, נתן לי קשר עם הילדים שלי אישיים. למדתי גם לחשוב איך אנשים חושבים, זה נותן המון, זאת אומרת, זה כל זה שהוראה נותנת לבן אדם הרבה, אני חושב שזה ידוע לכל אחד. וזו הזדמנות שלכם לדעת מה קורה, לדעת איך הילדים, מה הילדים לומדים, איך הם לומדים את זה. אתם צריכים להבין שהמצב, כשאני רואה אותו בטכניון, לא כל כך מזהיר. כן, הילדים מגיעים עם ידע פחות ופחות, לומדים בצורה מאוד טכנית. הבעיות מתחילות בבית ספר יסודי. זה ברור לי לגמרי, שאם יש מקום שבו צריך להשקיע, זה בית הספר היסודי. הכיתות א', ב', יותר חשובות מג' ד', וג' ד' יותר חשובות מ-A' ו', וכשמגיעים לחטיבת ביניים, בדרך כלל זה מצב הוא כבר כל כך קשה, שלפעמים זה כבר מאוחר. אז כדאי, הפרויקט הזה משתלם מכל כיוון אפשרי בעיניי. ולכן אני מאחל למארגנים, לכן, שתצליחו, כן, דרך הצליחה בנו.